מה קורה אם התרופה לה אתם זקוקים אינה כלולה בסל התרופות? אם מהרתם להכניס את היד לכיס, ייתכן כי אתם, כמו רוב הציבור, אינכם מודעים כלל לאפשרות נוספת. פנייה לוועדת החריגים של קופת החולים שבה אתם חברים. מטרת הוועדה היא מתן מענה לחולים שהטיפול לו הם נזקקים אינו נכלל בסל התרופות. מחקר חדש מגלה כי 70% מהציבור אינו מודע לקיום הוועדה, גם כאשר מדובר בתרופות מצילות חיים. המחקר שלי הראה באופן חד משמעי שרוב הציבור בישראל פשוט לא מכיר את הוועדות. מדובר בכמעט 70% מהציבור הישראלי. אני עשיתי סקר של מדגם מייצג, שמה שעוד המחקר הראה זה שקיים פער מובהק סטטיסטית בין האוכלוסייה הערבית לאוכלוסייה היהודית. המחקר גם מראה שאנשים שיש להם ביטוחים פרטיים וביטוחים משלימים בנוסף למה שכל אדם זכאי לקבל, שזה מסגרת הסל, המסגרת הבסיסית, יודעים יותר על הוועדה ומכירים יותר את הוועדה מאשר אנשים שאין להם את העניין הזה. וגם אנחנו רואים קשר בין השכלה לבין היכרות עם הוועדה. הוועדות עצמן הן מקבלות כסף מהקופה. זאת אומרת, המדינה לא נותנת תקצוב לוועדה, ולכן הקופה מבחינתה היא מבקשת לצמצם הוצאות. היא לא רוצה לחלק כסף במקום שהיא יכולה אולי לא לחלק. ולכן מבחינתה יש להן ודאי אינטרס להסתיר את העניין הזה, לא לגלות אותו באופן מפורש, באופן שמזמין מבוטחים. כולנו תקווה כי שרת הבריאות החדשה, יעל גרמן, תביא לשינוי המצב.